לאלישע, בשביל I'm going לאלישע. Every day, every day, every day, and every day. I go let my leader shine. I go let my leader shine. עכשיו טווינקל טווינקל בצ'ייניז. לישה, לישה, ינטין, וונטה, פאסה, סאסינסי, סאסאסינלה, סיינסי, סאסאסינלה, סיינסי. לישה, לישה, ינטין, וונטה, פאסה, סאסינסי. איזה עוד שיר בצ'ייניז אתה יודע? פשוט הוא סתם ממציא את המילים. בטוח. אפשר לאכול? לישה, אני מכיר שזה. נעשה לך ואחרי זה נאכל ביחד. לישה, ינטין, אני עושה הליכה. Now count in Chinese. מה זה CIO? זה 5. Now count in English. In English. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, תן, פרטי, מה עוד אתה רוצה לשיר? עכשיו תשאיר לנו עוד שיר. לא. תשאיר דבש. דבש, הכל דבש, כל מי משקר אותי מחדש. דבש, הכל דבש, כולל אותך, צריך מחדש. איזה עוד שיר אתה יודע? תשאיר שיר בצ'ייניז. לא, אני יכול לאכול? לישה, זה אני שיר רוצה לראות לכם בצ'ייניז. אז תשאיר קינג, קלום, קלום, קלום. לא, right? לא. טנקה, טנקה. אוקיי. Tanke. Isai, yaki. Tanke. Isai, yaki. מה זה טנקה? Tanke. לא לפי, לא בא. Tanke. Isai, yaki. אבל מה זה טנקה? מה זה אומר? טנקה, אם נגיד במוזיקה, מה? יותר חזק, מה יותר חזק? המוזיקה, מוזיקה? אבל מה זה? זה של הקי, שמה? של הקקי, אם עושה טנקה, את הקקי, הקקי? את הזור. לא הבנתי. עכשיו תגיד, היית היום אצל טיצ'ר מייט? כן, צלמתי. הצטלמת? כן. מי צילם אותך? האנקל. האנקל? כן. איך הוא מצלם? למה? הנה ג'ו, the uncle, הנה. אוקיי. נכון, אבא? No, you can tell Joe. ג'ו, הנה. The uncle have a big, Big what? picture. The camera. Picture. Camera inside. Camera. כן.
camera. The big camera. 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 מה זה camera? תסלחו לי. ואיפה ישבת בסקול? איך הצטלמתם? עמדת או ישבת? לא. גם יושבים. גם יושבים? וגם יכול לעמוד. גם אתה יכול לעמוד. ואיך קוראים לטיצ'ר שלך בסקול? טיצ'ר קלה. ומי עוד? וצלסר. אני לא שומעת. צלסר. אני לא שמעתי. צלסר. ככה קוראים לה? וצ'או לאושו, איך היא מדברת? באיזה שפה? אנגליש. צ'או לאושו מדברת באנגליש? כן. או בצ'ייניז? באנגליש. באנגליש? כן, באנגליש. שקד is sure. What do you call שקד in Chinese? קוקו. קוקו? What is קוקו? קוקו זה שקט. קוקו זה שקד? like קוקו קראנץ'? כן? Your sister? ואיך קוראים לטומי בצ'ייניז? לדעת. אתה לא יודעת? או אתה לא יודע? טוב? תום. טוב. תגיד, אבל שקד, קוקו. תגיד, ואיך קוראים לטיצ'ר שלך שתהיה בישראל? טיצ'ר פאני. ומה זה פאני? פאני זה... לא, בפאני גם אוכלים בפלייגראונד. כן, אבל תגיד לי, מה זה פאני? פאני זה טיצ'ר. כן, אבל מה זה פאני בעברית? פאני באנגליש, מה זה פאני נכון. באנגליש? כי פאני באנגליש קוראים איסיבו. מה? איסיבו. מה זה איסיבו? איסיבו זה באנגליש. לא, אבל מה What זה does funny פאני? mean? אני לא יודעת. אתה לא יודע מה זה פאני? לא. You're very funny today. What does funny mean? אוקיי, נראה לי שאתה לא רוצה יותר לדבר. זהו, סיימת? אני... לא סיימתי. ששיר מיקי קלאו, מיקי מאוס קלאברס. תשאיר לנו מיקי. לא. אז זה השיר. מיקי מאוס קלאברס. Make what? It's a באו. Father yesterday, it's like prata. Prata, I put it on the oven. I want that. Wait, is it מיקי מאוס קלאברס. good? לא. MIC, אני לא זוכר. MIC. But it's small. שמאל? Yeah. MIC. Okay. איבה. אין היוסי. טן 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 טן. No, my father is going for מיקי a walk מאוס with my mom. קלאברס. So only yours. קלאברס. אין הסיבה איבה. אין היוסי. It's a Mickey Mouse Club. קלאבהאוס. אמא, מם, היא הלכה לסכימה, מחרתיים אין סכימה. הסיבה איבה. אבל הם אין סכימה. היוסי. וככה. ניצן, תגיד לי, מה זה פאני מה זה פאני? אני לא יודעת. אתה לא יודע מה זה פאני? אתה יודע מה אני עושה. טוב, יאללה. סיימנו. לא. תגיד ביי ביי למצלמה. ביי. תגיד בצ'ייניז ביי ביי. איך אתה אומר שלום בצ'ייניז? איך, לא, תגיד לי איך טיצ'ר לאושו אומרת לך ביי ביי כשאתה הולך הביתה. זה צנלס. נכון. זה ביי ביי בצ'ייניז? כן. ואיך טיצ'ר קרוליין אומרת לך? ביי. ואיך אמא אומרת לך? שלום. ותגיד, מה יש לאבא עכשיו? הוא יכול להרים אותך? לא. למה? כי כל זה פה. איפה? תראה לי איפה כואב לו. והוא לא יכול להרים אותך? איפה? איפה קורה לך? ומה, אז מי מרים אותך? פה. מי יכול להרים אותך? אמא. אמא, יש לי אמא הרבה, אבל כוח. ולאבא אין הרבה כוח. אין לו כוח?
אבא חננה? כן. ומה שקד? יש לו. טוב, יאללה, תגיד לי ביי ביי כי אני סוגרת. אמא, לא שכחנו. את יודעת משהו. רגע, זה אבא צריך לשים לך את זה ב-DVD. ואני רוצה לצלם אותי? את הבית שלנו, ואת הבלגן, ואת התמונות, ואת הספה, ובחוץ רואה משהו? אני אסתכל לך. יאללה, תגיד לאבא שאמא רוצה לבוא לעשות ג'וגינג. אתה עדיין כאן? אמרתי כמה דקות, לא? לא, אמרתי עכשיו. מה אמרתי? תראו את כל הבלגן. איך אני עוצרת את הדבר הזה? איפה? אבא, מה אתה עושה, אבא? אני סוגר את הטלוויזיה. ניצני. Love you. Video.